כנראה שכולנו שמענו על המלחמה שהחלה בין אוקראינה לרוסיה. לא משנה באיזה צד אתם, אתם כנראה צריכים לדעת שלמלחמה יש כללים משלה, שזה גם אומר שיש נשקים שמותר ואסור להשתמש בהם. כמובן שאנחנו בערוץ אספנו את הנשקים הכי קטלניים ואסורים ביותר בעולם. אז בסרטון של היום נדבר על נשקים אסורים במלחמות. המקום הראשון הוא די מטורף, אז יש לכם למה לחכות. אבל לפני שנתחיל, אנחנו רק רוצים להגיד שאנחנו לא תומכים במלחמות בכלל, ואנחנו רק רוצים שהמלחמה הזאת תיגמר בשביל שאף אחד לא ייפצע ושנצא מזה בשלום. במקום העשירי, גז חרדל, ולא, אנחנו לא מדברים על איזה נשק שמיועד לנקניקיות. עם האימה שהחלה במלחמת העולם הראשונה, גז החרדל מקבל את שמו מהצבע הצהוב חום ומהריח הדומה כנראה לחזרת. מכיוון שהוא כבד יותר מהאוויר, גז חרדל הוכיח את עצמו כיעיל במיוחד בפינוי תעלות, והיה חי כמעט לבדו לאמונת ג'נבה ב-1928. בשאיפה, הגז גורם לריאות להתמלא בנוזל ובעצם מטביע את הקורבן בנוזלים שלהם. אם נפגעו בפצצה מלאה בגז חרדל או במינון מהאוויר, נאמר לחיילים להשתין לתוך הממחטות שלהם ולנשום דרכם עד שיוכלו להימלט או שהגז יתפוגג. כן, אני אחזור על זה שוב. ביקשו מהחיילים לעשות את הצרכים שלהם בממחטות ולשים את זה על הפה בשביל שלא ינשמו את הנוזלים האלה, ואז ככה הם ישרדו, שזה די מוזר אבל אין להם ברירה. במקום התשיעי, גז עצבים. גזי עצבים מכל הסוגים הוצאו מחוץ לחוק על ידי הגג וג'נבה בשנת 1899 ועד 1993. כל חומרי העצבים פועלים באותה דרך בסיסית, על ידי חסימת האנזים שבדרך כלל הורס נוירוטרנסמיטר חשוב מאוד. ולאלה שמבינינו שלא מבינים מה זה אומר, בקיצור, זה גורם לכל מערכות העצבים להתקלקל, כמו מערכת חשמלית מלאה בקצרים. המוות מגיע בדרך כלל כתוצאה מכיבוי של מערכת הנשימה, אך לא לפני שמתרחשים שלפוחיות כואבות, רותחות ושטפי דם פנימיים. בואו נגיד שזאת לא דרך טובה למות, כי אתם סובלים בדרך אליה וזה ממש כואב, עד שאותם האנשים האלה שסובלים מזה פשוט רוצים לסיים עם זה, שתבינו כמה הנשק הזה פשוט נוראי. וזה ממשיך וממשיך, ותאמינו לי, הסרטון הזה רק הולך ונהיה יותר מסוכן. במקום השמיני, מלכודות רצפה. מלכודות מוות מיושנות אלה אוסרות מבחינה טכנית או מוסדרות על ידי פרוטוקול 2 של האמנה משנת 1979. בדבר כלי נשק קונבנציונליים מסוימים, בורות עם קוצי במבוק מושחזים פגעו באלפי חיילים בווייטנאם ובאוקיינוס השקט במהלך מלחמת העולם השנייה. הוויטקונג והיפנים היו מגלגלים תחילה את הקוצים הללו בצורה של בני אדם או בעלי חיים, וגורמים לזיהומים משניים אפילו לאחר הסריטה הקטנה ביותר. זה כשלעצמו מהווה הפרה ישירה של אמנת האג משנת 1907. בנושא נשק ביולוגי ועלול אף להפר את ההסכם שטורסברג בשנת 1671. די לומר שהוא מפר הרבה מוסכמות. המון הסכמים. במקום השביעי, האוויור. אני בטוח שכולנו ראינו אחד כזה בחיים שלנו בסרטים, בטלוויזיה או במציאות. על פי פרוטוקול 3 של האמנה, אין איסור מפורש על מדליקי להבות בשדה הקרב, בתנאי ששדה הקרב אינו קרוב לאזרחים. הרוב, פרוטוקול זה מתייחס לאמצעי התעבורה באזורים אזרחיים וסביבתיים. זה לא בהכרח עושה על שימוש בלהביור למשל, בקרב טנקים פתוחים או בפינוי מערות באפגניסטן. אבל רוב לוחמי הגרילה מסתתרים מאחורי או בתוך אזורים אזרחיים. אם הם משתמשים במגנים אנושיים או שיש להם שבויים, מדליקי להבות הם אסורים בהחלט. הם גם קלים להפליא לאלתר. בעצם כל שחרור של גז וקצת ניצוץ ייצור לכם אחד כזה. אני לא צריך להגיד את זה, אבל אל תנסו את זה בבית. במקום השישי, נפלם. אולי תאהבו את ריח הנפלם בבוקר, אבל אותו הפרוטוקול השלישי שמגביל את השימוש בלהביור שדיברנו עליו מקודם, מגביל גם את השימוש בנפלם. לא ניתן להשתמש בו בשום מקום ליד מטרות אזרחיות, וגם לא לשריפת יערות, אלא אם העצים משמשים להסתרת לוחמים צבאיים או כלי רכב. אז נפלם לא אסור בדיוק, אבל לעיתים קרובות יותר לא ניתן להשתמש בו בשדות הקרב של היום. ובמקום החמישי, קרני לייזר. זה אולי נשמע כמו אחד מאותם דברים מהמדע הבדיוני שלעולם לא יקרו, אבל הטכנולוגיה קיימת כבר 40 שנה. קרני לייזר מסנוורות אלה משומשות על ידי המשטרה וצוותי מבצעים מיוחדים. אלו קרני לייזר בעלות עוצמה נמוכה שלא נועדו לגרום לעיוורון קבוע. האיסור הזה מתייחס ללייזרים חזקים מספיק כדי לגרום לעיוורון קבוע, וזה קל להפליא לעשות, כפי שהזהירו רוב העבריינים הצעירים עם מצביעי הלייזר. האיסור על עיוורון מכוון של כלי נשק חוזר לכמה מאיסורי הנשק הראשונים שעברו אז במאה ה-19. ובואו נגיד שבמאה הזאת קרו כמה ניסויים שעדיף שלא לדבר עליהם. במקום הרביעי, תותחי לייזר. כן, תותחי לייזר זה באמת דבר אמיתי, והם קיימים כבר די הרבה זמן.
כיום חיל האוויר משתמש בתותחי לייזר רבי עוצמה מורכבים על מטוסים וספינות קרב, שיכולים להשתמש בהם כדי להפיל טילים שנכנסים במרחק של עד 350 קילומטרים. באופן היפותטי, ניתן היה להרכיב אותם על טנקים ולהשתמש בהם לשריפת מטרות אנושיות על הקרקע, אך שימוש כזה בנשק אנרגיה מכוון אסור כיום. ובגלל שמשום שהיה מינון נמוך מדי ממרחק גדול מדי, היה עלול לא להרוג את המטרה עד כדי כך ופשוט לבשל אותם חיים, מה שיהיה הפרה ואיסור על לייזרים מסנוורים. אז לא רק שזה לא חוקי, זה גם אשכרה יכול להרתיח בן אדם ולהפוך אותו לאיזה שקשוקה, אז עדיף שלא להשתמש בזה. במקום השלישי, פייזרס. יש כל מיני כלי נשק אנרגטיים שמכוונים על השולחן, מלייזרים של קרני המוות, לתותחים קוליים ועד לרובי פלזמה אמיתיים. עם זאת, נכון לעכשיו, נשק אנרגיה מכוון למספיק כוח, הוא יכול להרוג מטרות אנושיות, וזה די אסור במלחמה. זה אמנם לא חל על פולטי מיקרולייזר שאינם קטלניים, כמו מערכת הכחשה פעילה שנמצאת כעת בשימוש ADS, שמוציאה מספיק אנרגיה כדי לגרום לתחושת חום עזה על קהל גדול. אבל זה לא מספיק כדי לגרום לשריפה ממשית, וזה איכשהו לא חוקי. אבל אם שיחקתם מספיק משחקי וידאו, כנראה שאתם מבינים בזה קצת יותר מכל מדען שנמצא שם. ובמקום השני, פצצות מלוכות. פצצות מלוכות דומות מאוד ורעיון לפצצות מלוכלכות. אך הנשק גרעיני אמיתי שנוצר במיוחד למטרת הכחשת אזורים לטווח קצר יותר. גרעין מלוח מכיל איזוטופ של חומר אחר כמו קובלט, זהב, אבץ או נטרן. במהלך פיצוץ גרעיני, האלמנטים הללו הופכים לענן ענק של חומר רדיואקטיבי. סוגי נשק אלו הם אותו סוג של בערך שנמצא בשימוש במכשיר של יום הדין הסובייטי של דוקטור סטריינג'לוב. ניתן להשתמש בגרעין מלוח קטן, קילוטון אחד ובאופן טקטי וליצור כך שהנפילה הרדיואקטיבית תתפוגג תוך שנה או שנתיים וזה עוד המקרה הטוב ובכך תמנע שטחי אדמה גדולים מכוחות האויב לזמן מה אבל קרינה בלתי נראית וכלי נשק אלה אסורים בדרך כלל בגלל פוטנציאל קטלני מאוד לאזרחים שזה אומר סיכון של אנשים החפים מפשע ובמקום הראשון, פצצות בלון כן שמעתם את זה נכון ולא אנחנו לא מדברים על איזה בלון הייתה ורעה לפי אמנת האג, בשנת 1898, זה מנוגד לחוק הבינלאומי להטיל פצצות מבלונים. האיסור שהוצע במקור בשנת 1898, האיסור על שחרור כל סוג של טיל או חומר נפץ מבלונים, או באמצעים דומים, נכנס לתוקף בוועידת השלום של 1907. וזה אמור להיות תנאי שיפטר במהלך הוועידה השלישית. עם זאת, ועידת השלום השלישית והאג מעולם לא נפגשה, בגלל מקרה קל של מלחמת העולם. אז משהו קטן שיפן עשתה, היא בעצם שלחה עשרות פצצות בלונים לחוף אוקיינוס השקט האמריקאי במהלך מלחמת העולם השנייה, במטרה לגרום לשריפות יער. בעוד שרובם נחתו בלי לגרום נזק, אחד מהם אכן גרם לנפגעים. בלון של אחד ביער התפוצץ והרג מורה בבית ספר וחמישה ילדים. התרגול של ירי בבובה או הטלת פצצה מבלון עדיין אסור מבחינה טכנית עד היום. וזהו זה הכל היום, אז אם הגעתם עד לפה, תשכחו ללכת ולצפות בשאר הסרטונים שלנו, וכמובן נרשם לערוץ. תכתבו לנו למטה בתגובות איזה מקום אתם הכי אהבתם ולמה. מקווים עוד שנהנתם, עד כאן טופ 10.